נקרא ליקוטי מוהר"ן של רבי נחמן מברסלב, חלק א', תורה קי"ב. התורה קוראים לצוהר תעשה לתיבה. ולמה תחלנה מלמעלה ופתח התיבה בצדה תשים תחתיים שניים ושלישיים תעשה. אז זה ציטוט של, שזה ציטוט מפרשת נוח, שאלוהים אמר לנוח, צוהר תעשה לך, תעשה תיבת נוח ותעשה לצוהר. אז רבי נחמן כותב ככה, רבי נחמן אומר, הנה ידוע כי סביב רשעים מתהלכון. יש פסוק שאומר שהרשעים מסתובבים מסביב. מה זה אומר? כי הסיטרא אחרא מסבבת את הקדושה. מה זאת אומרת הסיטרא אחרא מסבבת את הקדושה? הטומאה מסתובבת סביב הקדושה. זאת אומרת, זה כמו נגיד יש לך פרי, שמסביב לפרי יש לך קליפות. שזה בעצם אומר שהבן אדם, לפני שהוא מגיע לנקודה הפנימית, יש לו הרבה מסכים והרבה מחיצות שהוא צריך לעבור אותם. זה נקרא שהרשעים מסתובבים סביב הקדושה. יש לזה האמת מלא משמעויות, כן? לדוגמה, יש אנשים שהולכים סחור סחור, ויש אנשים שמגיעים לפואנטה, לדוגמה. או נגיד שבן אדם יש לו הרבה קליפות חסכים, וזה, והוא צריך למצוא את הנקודה הפנימית שבו. הרבה אי-הבנה, ואתה צריך לחפור ולחפור ולחפור, עד שתמצא את הנקודה האמיתית שבדבר, לדוגמה. או נגיד שיש לך מניעות, אתה רוצה לעשות איזה משהו טוב, ואז יש לך הרבה קשיים לפני שאתה עושה אותו. כאילו יש לך, הקשיים הם כאילו מחיצות לפני המטרה, זה כאילו הם מסובבים, הם שומרים שלא תוכל להתקרב לקדושה, אז הם עומדים מסביב. כי את זה, לעומת זה עשה. כי כמו שיש כאילו קדושה, יש טומאה, וכמה שהחיים טובים, החיים יכולים להיות רעים, ואחד נגד השני. ובפרט, מי שכבר נמשך אחר עבירות, חס ושלום, ונמשך אחר הסיטרא אחרא, ושם במקומו, חס ושלום, והם מסבבים אותו מכל צד. רבי נחמן אומר, בפרט, נגיד לדוגמה, ילד קטן, הרבה יותר קל להפוך אותו לנורמלי. להמכות לא השתגע. אבל אם אתה כבר הפכת להיות מבוגר וכבר השתגעת, אז הרבה יותר קל, הרבה יותר קשה להפוך אותך לנורמלי, כי כבר נדפק לך המוח. רבי נחמן אומר פה, שבן אדם שכבר עשה הרבה עבירות, זאת אומרת שהוא כבר, המוח הוא כבר, הוא רגיל הרבה שנים לחשוב בצורה שגויה, אז הוא הרבה יותר קשה לו עכשיו לחשוב נכון. כי אם אתה עוד לא התרגלת, כי אם אתה כאילו לוח חלק, זה הפירוש הנכון, בסדר. אבל אם אתה כאילו כבר שקוע בתפיסה המעוותת של המציאות, אז עכשיו קשה להוציא אותך מזה. והם מסבבים אותו מכל צד. זה ממש כאילו כמו שתופסים בן אדם, קושרים אותו בחליפת משוגעים והוא לא יכול לזוז. ממש ככה הוא ממשיל את הכוחות שמתגברים על האדם. וכאשר יעורר רוחו לשוב אל השם, קשה לו מאוד להתפלל ולדבר דיבורים לפני השם, כי הם מסבבים אותו מכל צד, לכל אחד לפי לנו כנל. רבי נחמן אומר, שכאשר בן אדם רוצה להתקרב לאלוהים, זאת אומרת, הוא אומר, מעכשיו אני רוצה להבין שהכל אחד, אני רוצה, לא יודע, כל אחד לפי מה שמבין מה זה נקרא להתקרב לאלוהים, אז מה שבעצם קורה, שכפי כמה שהוא היה בן אדם הזה בתפיסה יותר מעוותת, ככה בעצם יותר קשה לו. כאילו זה לא שכולם בבת אחת יכולים להיכנס לשכל הנכון. ככל שאתה יותר טיפש, כך יהיה לך יותר קשה להיות נורמלי. ורבי נחמן פה אמר להתפלל ולדבר דיבורים. להתפלל זה אנלוגיה ללהתחבר לאלוהים. כי רבי נחמן אומר, תפילה פירושו דבקות. מה זה תפילה? תפילה זה לא אתה מדבר, מה אתה מדבר? הכוונה היא שאתה בחוויה שלך תתחבר לבורא, זה נקרא תפילה. אז רבי נחמן אומר, שאתה רוצה לדבר לאלוהים, אז מסובבים אותך, לא נותנים לך, כאילו מפריעים לך לדבר עם אלוהים. כמו בן אדם נגיד שבא לדבר עם אלוהים, ופתאום המוח שלו מתחיל לברוח. אז או באנלוגיה לנו, בן אדם מבין, מה זה נקרא אלוהים? אלוהים זה בעצם האחדות של המציאות. להבין שהכל אחד זה בעצם נקרא להתחבר לאלוהים. עכשיו, בן אדם אומר, אני רוצה להתחבר לאלוהים, אני רוצה להבין שהכל אחד, אז פתאום יש לו 10,000 סיבות למה לא הכל אחד. נגיד בתחום, בן אדם מפחד שיפטרו אותו מהעבודה. עכשיו הוא מבין שמצד אלוהים אין הבדל אם יפטרו אותך או לא, כי זה אחד, כי טוב ורע זה אחד. אבל מה לעשות שהמוח שלו אומר לו לא, אבל זה לא אחד, והוא מביא לו רשימה ארוכה למה זה לא אחד. או נגיד הנושא נגיד של זוגיות או בריאות או כל דבר אחר. שבן אדם בראש שלו מבין שמצד האמת הוא לא אמור להיות תלוי בסיבה החיצונית, כי זה אמור לבוא מתוכו, כי זה הכל אחד. אבל יש לו רשימה ארוכה של סיבות למה להיות בנפרדות. וככל שהמוח שלו יותר מעוות, אז יותר קשה לו להתחבר להבנה של האחדות. ומחמת שאי אפשר לו להוציא דיבור לפני אלוהים בדחילו ורחימו ובחיות כראוי,
ולכן כל הדיבורים והתפילות שהוא מדבר לא יוכלו לבקוע מחיצות המסכים המבדילים לעלות למעלה ונשארים למטה תחת המסכים, תחת המסכים. רבי נחמן אומר, עכשיו ברגע שבן אדם יש לו פגם במחשבה שלו, שמשהו אצלו הוא לא תופה, הוא לא קלט את העניין בדיוק, אז כל המאמצים שהוא משקיע זה כמו לטחון מים. זאת אומרת, זה לפעמים בן אדם מרגיש שהוא מתאמץ, מתאמץ, מתאמץ ולא מצליח לו כלום. הוא מת, הוא כאילו נגיד לדוגמה, זה נכון לגבי כל נושא, נגיד ניקח נגיד אהבה עצמית, חשיבה חיובית, לא משנה איזה נושא, בן אדם מנסה לחשוב בחשיבה חיובית, מנסה לאהוב את עצמו, מנסה להיות אמיתי, לא משנה, והוא מנסה, מנסה ומנסה ולא מצליח. אין, לא עובד לו. למה? כי יש פואנטה שהוא מפספס אותה. יש משהו שהוא מפספס, וזה רבי נחמן מביא באנלוגיה, שזה פה בן אדם נגיד שמתפלל והתפילה לא עולה למעלה, כאילו יש מסך שלא נותן לתפילה לעלות למעלה, שזה בעצם אומר שיש דבר שמונע ממך להגיע למטרה שלך, כאילו אלוהים זה המטרה הסופית, אלוהים זה להרגיש טוב, להתחבר לאלוהים פירושו להרגיש טוב, אתה מנסה להרגיש טוב, אבל יש רשעים שמסובבים אותך, הם מונעים ממך, כאילו אלוהים נגיד זה שם, הם מסובבים אותך. הרשעים זה בעצם כל הדברים שגורמים לך לא להרגיש טוב, זה נקרא רשעים. אלוהים הוא טוב. מה זה בפועל? בפועל מחשבות בעיקר. מחשבות, מה גורם לבן אדם להרגיש טוב? לא, מחשבות שיש לך בראש, מה אכפת לך בסביבה? שהם עושים את ה... מה מונע מהאדם להיות מאושר? כן, מונעים מהם את הטוב? אז מה מונע מהם את הטוב חוץ ממחשבות? שום דבר, רק מחשבות. בן אדם חולה, גוסס, טוב לו או רע לו? תלוי, מה הוא חושב? אם הוא רוצה את זה, זה טוב לו, אם הוא לא רוצה את זה, רע לו. בן אדם לבד, טוב לו או רע לו? תלוי, מה הוא רוצה? אלוהים נגיד לבד, זה טוב לו. תלוי, מה? זה תלוי במחשבות. אני לבד ולא טוב. אוקיי. סתם, דוגמה, לא... בסדר. לא רק את, רוב האנשים בעולם. רוב האנשים לבד ולא טוב להם. גם לא תמיד טוב להם בזוגיות, אבל... ואז אני אומרת, רגע, אז למה אני שם? בסדר? למה את שם איפה? במקום שרה? אם אדם רוצה מאוד זוגיות, תוכן. מה רוצה זוגיות? רוצה, משתדל, תמיד זה. לא קורה, למה? אז את רוצה לדעת את האמת למה? כי אלוהים אוהב אותך. כי אם... אני אסביר לך למה. זה בדיוק מה שאתמול למדנו בליקוטי מוהר"ן, שבן אדם מנסה להתקרב לאלוהים ואז יש לו מניעות. אני אסביר לך למה. כי אם אלוהים היה שונא אותך, הוא אומר יאללה בוא נפרגן לה איזה זוגיות טובה, ואז היא תתקע עם הזוגיות הטובה ותהיה מאושרת בזכות הזוגיות הטובה. לכן, מה שאת באמת רוצה זה כמו ילד... מה? מה רבינו? אז זה מה שאני מסביר. אוקיי. בדיוק בשביל זה אני מסביר. זה כמו נגיד ילד שאומר לאבא שלו, אבא אני רוצה את זה ואת זה, והאבא יודע מה הילד באמת רוצה, רק הילד לא מסוגל להסביר, הילד לא מבין מה הוא רוצה. ואבא אומר, אני אתן לך את מה שאני מבין שאתה רוצה, מה שבאמת טוב לך, כי הילד לא תמיד מבין מה טוב לו. עכשיו, בן אדם שאומר, אני מת שתהיה לי זוגיות טובה, הוא לא באמת מבין מה הוא רוצה. כי למה? אני מסיבה פשוטה. כל אחד רוצה להרגיש טוב, אנחנו מסכימים על זה? כן. יפה. עכשיו, מצד האמת, ברמה התיאורטית, בן אדם יכול להרגיש טוב בכל מקרה, עם זוגיות או בלי זוגיות. נכון. אלא מה, שהאדם מיואש. בן אדם לא מאמין שהוא אומר, נכון שאפשר להרגיש טוב גם בלי זוגיות, אבל הוא לא מאמין שהוא יכול להרגיש את אותו טוב של הזוגיות בלי הזוגיות. כשאני אומר שאפשר להרגיש טוב גם בלי זוגיות, אני לא מתכוון לצאת ידי חובה, אני מתכוון לומר, כמה שטוב לך בזוגיות, אתה יכול להרגיש יותר טוב מזה לבד. שלא יחסר לך שום דבר, שיהיה לך כל כך טוב שלא תרצה בכלל זוגיות. כמו בן אדם שהוא כל כך סבא שהוא לא רוצה אוכל, אלא מה? שאדם לא מאמין, האדם הוא קטן אמונה. הוא לא מאמין שהוא באמת יכול להרגיש כל כך טוב בלי זוגיות, בלי כסף, בלי זה, בלי, לא מאמין. אז מה אלוהים עושה שהוא מרחם עליו? אז אלוהים נותן לו איסורים. מה זה איסורים? לוקח לו את הבריאות, לוקח לו את הפרנסה, לוקח לו את הזוגיות, לוקח לו את המצב רוח. למה? כדי שהאדם יקבל שכל ויקלוט שהוא חייב להביא את עצמו למצב שהאושר צריך לברוא מבפנים. מה מניע את האדם לחפש אושר פנימי? רק כאשר הוא לא מצליח למצוא חיקויים זולים. זאת אומרת, האדם זה כמו אתה הולך בשוק ויש זייפנים. ואם אתה קונה דברים מזויפים וזה מתקלקל לך, אז אתה אומר, טוב, אני חייב לקנות את המקורי, כי כל הזיופים לא עובדים. זאת אומרת, הרעיון הוא שאהבה זוגית זה זיוף. זה לא הרעיון האמיתי. זה זיוף, כי מצד האמת, אתה אמור לחוות אהבה אינסופית כלפי כל דבר בעולם. תדמני את האדם הכי אהוב בעולם, את הבן היחיד שלך, אהוב חייך, תדמני אותו הכי אהבה בעולם. עכשיו תדמני את האדם שאת הכי שונאת בעולם, השנאה הכי רעה בעולם, את צריכה לאהוב אותם אותו דבר. זה האמת, זה האמת.
עכשיו, האדם שאין לו מושג איך להגיע לזה, אז הוא מסתפק בתחליפים זולים. הוא אומר, טוב, אני אחפש מישהו לאהוב אותו. אבל אתה לא אמור לאהוב אותו, אתה אמור לאהוב את הכל יותר ממה שאתה אוהב אותו. זאת האמת. כי אלוהים, לדוגמה, אוהב את הכל באותו מידה, כי הכל זה הוא. ובן אדם אמור לחוות את המציאות כמו אלוהים. אתה אמור לאהוב את המציאות כמו שאלוהים אוהב אותה. כמו שהמציאות אוהבת את עצמה, שהיא מכילה את הכל, אתה אמור להכיל את הכל, באחדות מוחלטת. עכשיו, התחליף הזול של זה, זה כמו, טוב, יאללה, קח אלכוהול מזויף, קח זה, ואז זה גם יכול לדפוק אותך. נגיד, בוא נגיד שמוכרים לך סמים מזויפים, אז בתוך הסמים מוצאים לך רעל. עכשיו, למה זה רעל? למה זוגיות יש בזה? למה זה כמו למכור לך סמים מזויפים, שעוד יש בזה לפעמים רעל עכברים, שזה עוד הורג אותך? כי הזוגיות דופקת לך את המוח. עכשיו, זה לא דווקא זוגיות, זה כל דבר שגורם לבן אדם ליהנות, זה דופק לו את המוח. גם בורקס דופק את המוח, טיול לחול דופק את המוח, כל דבר דופק את המוח. למה? כי זה בטעות גורם לך לחשוב שהטוב שלך תלוי בדבר הזה. זה הבעיה. הבעיה לא בזוגיות, אתה יכול להיות בריא וזה יהיה בסדר. אתה יכול להיות עם כסף וזה יהיה בסדר, אתה יכול להיות בזוגיות וזה יהיה בסדר. השאלה היא, האם הזוגיות גרמה לך לשכוח שאתה אמור להרגיש טוב גם בלי זוגיות? אז למה לא כל האנשים מתרחים לאנדב? למה לא כל האנשים? מתרחים לאנדב, בכיף. גם אלה שבזוגיות רע להם, כולם רע להם. אני לא אמר שטוב להם, אבל למה כולם שאתם שואפים? למה הם שואפים? כן, זוגיות, כן, יופי. כי הם מיואשים, כי הם מיואשים. זה כמו בן אדם שיכול להיות מנכ״ל, זה כמו בן אדם שיכול להיות ביל גייטס. יש בן אדם שיכול להיות ביל גייטס, להרוויח תוך שנה מיליארד דולר, אבל במקום לחפש עבודה במיליארד דולר, הוא מחפש עבודה באלף שקל. זה, הם לא מאמינים שהם יכולים, פשוט. הם מיואשים. ויש גם את אלה שנבד שהם מיואשים. גם נכון. כולם מיואשים. לא משנה, מדבר על העיקרון. האדם... אז למה אלוהים יותר אוהב את אלה שהם לבד? מי אמר שהוא אוהב יותר את אלה שלבד? אמרת שהוא עושה... לא, הוא אוהב אותך, לכן הוא עושה שתהיה לבד, כדי שתקבל שכל שתחפש את הדבר האמיתי. כי הוא לא רוצה שיהיה לך חיקויים זולים. זה כמו נגיד שילד משחק באיזה חיקוי, ואז לוקחים לו את החיקוי שיבוא מתוכו. זה הרעיון. בן אדם, כל אחד... נכון, ואיך הוא יבין את זה? ירביצו לו מספיק, בסוף הוא יבין את זה. רבי נחמן אומר, המשוגע, איך הופכים אותו לנורמלי? מתחילים להרביץ לו עד שהוא יקבל שכל, אין מה לעשות. העניין הוא כזה, האדם, כל אחד ואחד שיושב פה, בן אדם שואל, מי אני? מי אני? הרבה אנשים שואלים, מי אני? מי אני? מי את? מי את? מי אתה? בן אדם ששואל, מי אני? מי זה אני? אני זה בעצם אלוהים. אתם מבינים את הנושא הזה? כשבן אדם אומר את המילה אני, הוא בעצם צריך להתכוון לאלוהים ששם את עצמו בתוך נשמה שנמצאת בתוך גוף. זה נקרא אני. כשבן אדם אומר את המילה אני, הוא צריך להתכוון לאלוהים שנמצא בתוך נשמה, שנמצא בתוך גוף. עכשיו, הבן אדם, מבחינת הפוטנציאל האישי שלו, יכול להיות בשלמות כמו של אלוהים. אבל בגלל שאדם הוא טיפש, אז הוא לא משתמש בפוטנציאל שלו, ולכן מה שאלוהים עושה, דרך אגב, כשאלוהים מעניש בן אדם, או שאלוהים עושה לך משהו, מי זה אלוהים? זה את. האני האמיתי שלך זה אלוהים. אלוהים זה לא מישהו זר, זה האני האמיתי שלך. זאת אומרת, הבנת את הנושא, למה בעצם קשה לבן אדם למצוא זוגיות? דרך אגב, הקושי למצוא זוגיות הוא נכון לגבי כל קושי בחיים להגיע לאושר. בן אדם שמחפש פרנסה והוא לא מצליח, בן אדם שמחפש להיות מאושר ולא מצליח, בן אדם שמנסה לרדת במשקל ולא מצליח, בן אדם שמנסה להיות שמח ולא מצליח. כל דבר שאתה מנסה ואתה לא מצליח, אמור ללמד אותך שאתה אמור להיות מאושר גם בלי זה. כן, אבל השאלה, וזה כאן זה התפיסה, למה אני איתך בעולם הזה? עד כאן כדי ליהנות. לא נראה. ואם לא, תראי, זה או כדי ליהנות או כדי לסבול, נכון? גם אני חושב שזה לא נראה ככה, אבל שאלת למה, זאת התשובה. אני אומר, יש עובדות שאתה מסתכל, אתה רואה את כל האנשים מסביב, וכמה אתה רואה את האנשים נהנים. תכלס, כל הזמן מתלוננים, כל הזמן... כולם סובלים כל הזמן, גם אלה שהם נהנים, גם הם סובלים. הוא אף פעם לא נהנה באמת. ואם אתה בזוגיות טובה, שמתאימה לך לבד? אתה מפחד לאבד אותה. נכון, אני אומר את זה. אבל זה לא... כי את מיואשת. לא, לא משנה אם תהיה בזוגיות או לא. משנה האם אתה מבין שתמיד טוב לך? כן או לא? האם אתה תלוי בזוגיות הזאת? כן או לא? זה השאלה. לא משנה אם אתה בזוגיות או לא. אתה רוצה להיות בזוגיות, תהיה. אתה לא רוצה, אל תהיה. זה לא משנה. השאלה היא, זה האם אתה שומר על האותנטיות שלך. אלוהים נשאר אותו אלוהים לפני בריאת העולם ואחרי בריאת העולם. השאלה היא, זה האם אתה מסוגל לשמור על השלמות הרגשית שלך עם זוגיות או בלי זוגיות. זאת השאלה. יש לי שאלה.
בסדר גמור, אנחנו לא נגד. בן אדם שרוצה לסבול, יש לו בחירה חופשית לסבול. באמת. זה לא כזה פשוט אם הוא רוצה זוגיות, אז יש לו, אבל הוא לא רוצה את זה. לא, אני מדבר על הרצון לזוגיות. אם יש לך זוגיות או אין לך, זה לא תלוי בך בכלל. אני מדבר, אתה יכול לחשוב שזה תלוי בך, תחשוב.